אני מאמין מאוד בתרגול שהוא hands-on, ולא לבוא ולעשות לכם הרצאה פרונטלית ולזרוק כל מיני עובדות שאתם תעשו איתה הרבה. ובכלל, אם יש טיפ אחד שאני יכול לתת לכם בקורס הזה, זה אל תשאירו שום דבר ברמה של מה שהציגו לכם, ברמה התיאורטית. תעשו הכל hands-on, מה שאתם יכולים. וזה נכון לגבי מה שאני מעביר, אז כל השיעורים שלי, אני מקווה מאוד שתצאו איתם עם ידיים כואבות. כן, עכשיו כולכם מחשבים, אז אני ממש אבקש שאני כן מדבר על משהו תיאורטי או מראה על הזה, אז תהיו אולי שאני אראה שאתם בעניינים, וכמובן יש, שאתם תראו מסך, חצי מסך שחור במצגת, אתם תראו ממש של, ואז השאל הזה, יש שם ממש פקודות שאתם תתבקשו לבצע ולהיות במעקב ולהגיד לי שעשיתם, אני אבדוק. וגם אני אעשה המחשב שלי, אני רוצה גם שתראו את השאל שלי, אז אתם תראו שאל גדול. באמת, אנחנו נעבוד היום עם השאל כל השיעור, ואני מקווה שזה יהיה כיף. לפני זה, אני כן פה מייצג חברה, אז אני כן אתן קצת על החברה וקצת על עצמי. ואז נצטור הישר לזה, ואז כבר גם יש לכם אפילו עוד שאלות. בסדר? אז כולם איתי? אז ככה. טוב, אז קנשו. מה זה קנשו? ממש בקצרה. אז מישהו פעם תכנן איזה טיול וקיבל פרסומות בגוגל? קנשו? אף פעם לא? כן. מקבלים, גם בישראל מקבלים, אולי פחות. מישהו פעם היה בפייסבוק וקיבל פרסומות? כן. כל מיני כאלה, ומישהו גם הרש ביהו, חס וחלילה, וקיבל איזה יוזד קאר או משהו. יש גם פרסומות. יש המון מדיות של פרסום, יש גם טוויטר, יש גם לינקדאין, המון ערוצים, אנחנו קוראים לזה צ'אנלים של פרסום, ומפרסמים מאוד מאוד כבדים, קשה להם, ובאמת מעסיקים צוותים שלמים של אנשים בחברה שלהם שקשה להם להתמודד עם כל המדיה הזאת. כל הדבר הזה זה מדיה דיגיטלית, שקשה מאוד להתמודד איתה. ובעיקר כאן מגיע קנשו, אוקיי? מה שקנשו עושה, היא מנהלת את כל הצ'אנלים האלה במקום אחד, מערכת SaaS. היא עוקבת אחרי האינטראקציות של היוזר, מדווחת את הנתונים האלה, היא עושה אופטימיזציות לכל הצ'אנלים, כל התקציבי הטאג שיש. באמת, זה חברות מאוד גדולות, בסוף יש איזשהו שקף, וזה רק הולך וגדל. וגם בסוף היא נותנת כלים של דיווח אמיתי, ממש גרפים ויכולת אנליזה מתקדמת. מה החברה הזאת, הענק, עושה עם התקציב שלה בפרסום באונליין אדברטייזינג? כמובן, מתעסקים כאן עם סקייל מאוד גדול, קצת במספרים. אז פרוסים על שתי דאטה סנטרס, דאטה סנטר שהוא פרטי ו-LAWS. 5.4 ביליון מנג'ד קיוורדס, קיוורדס זה מילות חיפוש שמחפשים באינטרנט, בערך 10% מהטראפיק של אדוורדס עובר דרך קנשו, דרך הפרוקסי שלנו. בגדול, מבחינת קצת 325 טראבייט של SST סטורג', בערך 600 MySQLים, מקבלים באמת טראפיק מטורף של תנועה, אתם רואים כאן, 2500 קליקים בשנייה לשרתי הפרונט-אנד שלנו, ועוד איזשהו 900 טראבייט של HDFS, קסנדרה, דאטאבייסים, המון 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 סטורג' והמון המון אופרציה מאוד כבדה שצריך לנהל, וצריך הרבה דבוס בשביל זה. קצת לקוחות, ופה סיימתי. אם כמובן אתם רוצים לבוא ולשמוע עוד על קנשו, אז אתם יכולים בהפסקה או בכל הזדמנות לבוא לדבר איתי או להסתכל באתר. עליי, קודם כל, יש לי שתי ילדות, זה שמתי ראשון קודם כל. אני בערך 7 שנים בקנשו, בעיקר התעסקתי, כל האקוסיסטם של קנשו זה ג'אווה, התעסקתי בעיקר בתפקידי פיתוח וניהול של צוותי פיתוח, גם צוות ביג דאטה. בין השאר, שפות, אני בעיקר מרגיש מתכנת רוב הזמן,
כתבתי always dev, always devops, אני בערך יותר משנה, אני גם מנהל את צוות devops שנפתח בקנשו, עד עכשיו devops. devops עושים כל הזמן, אני עושה את זה כל השנים, אבל בקנשו הרגישו איזה צורך להגיד את זה תחת איזשהו צוות מלפני שנה וחצי, וזהו. שאלות יש? אתם איתי? אני פרצופים אליי שזה, ואז ככה נדע שאתם איתי. אחלה. אז מה שאני רוצה שנעשה עכשיו זה מודל. ואני פותח לכם איזשהו שאלון. נראה לי שככה עושים את זה. שואו, נראה. רגע, צריך איזה בטח איזה לוגין חדש. כולם להתחבר למודל, מי שעוד לא התחבר בינתיים, בזמן שאני עושה את זה. מי שרוצה להגיד מה הוא כתב באחד, איזה סורס קונטרול הוא עבד? גיטה, פרפורס ו-SVN. אוקיי, איזה עוד שמות? SVN. RCS. RCS. סורס סייף. מכיר? גיטלאב. גיטלאב, אוקיי. גיטלאב זה גיט, זה סורס קונטרול סיסטם, בוא נדבר על זה. בסדר גמור, מצוין. מה זה סורס קונטרול? מי רוצה להגיד מה הוא כתב? מי רוצה להגיד מה הוא כתב? קבצים, ורז'נס אמרת? אחת אחת. דיפים, אמר דיפים. ו? ניהול פרויקטים, אוקיי, עוד משהו? רוצה לסנכרן בין כמה מתכנתים. לסנכרן בין כמה מתכנתים, אוקיי. נדבר על זה, קולבורציה. לפצל קוד לפרויקטים נפרדים ואז להחזיר אותו, לפתח פיצ'רים במקביל. פיצ'רים? אוקיי. גרסאות אמרו, יפה. מעולה, מעולה. אוקיי, בסדר. שתיים האחרות אני אשמור לאחר כך. כן, באמת אנחנו נוכל להתקדם מה שנקרא במצגת. בואו נדבר קצת מה אנחנו הולכים לעבור בכמה זמן הזה שיש לנו. אני כמובן, כשאני אראה אנשים מתחילים ממש להירדם, אני אגיד הפסקה ואנחנו נצא לזה, אבל הכוונה היא שלא תירדמו, הכוונה היא שממש נעבוד חזק על המקלט, וזה אמור להעיר אתכם. טוב, אנחנו נדבר קצת על האובג'קטיבס, כי אנחנו צריכים, האובסקול הזה, אנחנו לא מנסים סתם להעביר כאן הרצאות, אנחנו באמת רוצים להשיג אובג'קטיבס אמיתיים. אני רוצה שתצאו מכאן עם כלים. סורס קונטרול זה כלי ש... סורס קונטרול וגיט ספציפי זה כלי שאני רוצה שתצאו מכאן, נדבר על זה, עם ביטחון, עם ידע, עם שליטה אבסולוטית, אפילו אני ארשה לעצמי. אז נדבר על מה זה סורס קונטרול, אמרתם, זרקתם, אמרתם יפה, רובכם, נמשיך את זה ונסלול לתוך גיט. עכשיו, יש הרבה מאוד סורס קונטרול, נדבר על גיט, גיט הוא מאוד פופולרי, אני אראה קצת גרפים. אני לא בא להגיד שהסורס קונטרול שאתם עובדים איתם לא טובים או לא נכונים או שגיט יותר טוב מכולם, זה פשוט עניין של, גם עניין של לאן התעשייה הולכת. וגם עניין שבאמת זה source control, זה system, גיט זה מערכת מאוד מאוד מוצלחת ומורכבת ומעניינת שאני חושב ששווה לכם, אם אתם כבר לא מכירים, אז שווה לכם להכיר אותה לעומק, ואם אתם מכירים, בואו אני אתן לכם את השני סנט שלי כדי לדחוף אתכם עוד יותר על המערכת הזאת. אז ממש זה יהיה גיט, נדבר על גיטאב כי האתר שילווה אתכם לאורך כל הקורס, אני חושב שכבר כולכם יש יוזרים בגיטאב? כן. אוקיי, ויש גם אורגניזיישן, אתם בתוך האורגניזיישן של גיטאב? לא קיבלתם עדיין? לא קיבלו לאורגניזיישן? אנחנו רוצים לזמן אתכם לאורגניזיישן. קיבלו? ייבדק בהפסקה, אם לא תקבלו. ואז קצת גם, אם יהיה זמן, אני מאוד ארצה שיהיה זמן, אם לא, זה יהיה שיעורי בית שלכם, אז כדאי לכם להספיק. ניכנס ל-Advanced Git. הנה ה-Objectives. אם אתם לא בגיט, תעברו לגיט, תעבירו את החברה שלכם לגיט. עכשיו, כמובן אני מסייג ואני אומר שזה לא באמת בא מאיזושהי התנסות. זה מה שאני רוצה שתעשו, או בפרויקטים הקטנים שלכם, הקצרי טווח שלכם, או בארוכי טווח.
אני רוצה שתצאו מכאן עם הבנה באמת, באמת מלאה של הנקודות הבסיסיות של גיט, כי הרבה פעמים אני מרגיש שאנשי דב-אופס וגם אנשי פיתוח וגם אנשי QA וכל האנשים שמתעסקים עם גיט ספציפית ועם סורס קונטרול לא באמת מבינים את הפקודות, אלא רק עושים פקודות שאמרו להם 1, 2, 3. אני רוצה שתבדילו בין שני פלואים שאני חושב שיש לגיט, שזה פלואו לוקלי ופלואו רימוטי, אנחנו נדבר על זה, ואני רוצה שתצאו מכאן עם ביטחון. ביטחון בזה שכל פעולה שאתם עושים בגיט, אתם מבינים מה היא עושה, אתם מבינים מה היא עולה לעשות, למי היא תגרום נזק. אוקיי? נדבר על זה גם עוד מעט. כלל שאני מאוד אוהב, האחרון, תעבירו את זה הלאה. בכלל, נראה לי שכל המהות כאן באופסקול זה גם תעבירו את זה הלאה. יש בכל חברה שאני הייתי, יש את הגיט אקספרט האחד הזה שכולם קוראים לו והוא רץ ממחשב למחשב ברמה יומית. אז אני צריך עוד כאלה, אני רוצה שאתם תהיו כאלה ואני אשמח אם אתם תהיו כאלה. בעקבות ההרצאה הזאת או בעקבות היכולת שלכם. טוב, בואו נשאל אתכם שאלות ובהצבעה, אפשר גם לדבר על זה קצת, מי זה קרה לו? אין כותרת כפי שאתם רואים לסלייד הזה, אז הקבצים שאתם מייצרים חשובים לארגון שלכם? כן. חשובים? הם מגובים? כן. כן, קבצים זה הכל, נכון? זה לא רק סורס קוד. יפה. מישהו פעם עשה איזה שינוי שהוא היה חייב ללכת אחורה? ברור. כן, עשו אצלכם? מישהו לא? מישהו לא עשו? טוב, מאיפה לוקחים? מאיפה לוקחים את השינויים? מה? מהגיבוי. מהסנאפשוטים. הסנאפשוטים, נכון, הם מגיעים את הסנאפשוט. אי פעם רציתם לחלוק את העבודה של הקבצים שאתם עבדתם עם אנשים אחרים? איך חלקתם את ה... איך חולקים את העבודה הזאת? שולחים במייל? אם חלקתם עבודה, אם נגיד פיצ'ר שיש עליו הרבה קבצים שחלקתם עם בן אדם אחר, איך חילקתם את הפלואו של העבודה? איך וידאתם שלא נגעתם באותו קובץ? מישהו קרא לו פעם? שהוא עבד עם עוד בן אדם? אפשר אל תיגע בקובץ הזה. מתקשר אל תיגע, נכון. הכל שאלות. פעם עשיתם פיצ'ר, ממש כתבתם איזה קובץ או משהו, או סקריפט או משהו, כל דבר, וגיליתם שמישהו כבר עשה את זה? פעם ראיתם משהו ושאלתם את עצמכם מי עשה את הדבר הנוראי הזה ולא הבנתם אולי שזה הקוד שלכם לפני שנתיים ואין לכם דרך לדעת או שזה מפתח שעזב ואתם מצבנים עליו וקשתם פעם פידבק על איזשהו משהו שיצרתם איך אתם מבקשים את הפידבק הזה? איפה זה נכתב הפידבק הזה? מי מוודא את הדברים האלה? כל זה סורס קונטרול. השאלה האמיתית כאן נחשפה, היא לא הייתה כאן קודם, זה למה חייבים בארגון סורס קונטרול, וארגון שאין לו סורס קונטרול בעידן של היום, הוא בעצם את אחת השאלות האלה, אין לו את התשובות, בוודאות כמעט. ולכן, זה השאלה, ובגלל זה שמתי לכם את השאלות לשאלה לפני הכל. טוב, דיברנו קצת על מה זה סורס קונטרול. זה החלק התיאורטי, כפי שהבנתם, עוד מעט ממש אני מדגדג לכם לצלול איזה פעולה או שתיים. אמרתם קצת, אז בוא אני אחסוך את הדבר הזה. זה באמת, סורס קונטרול זה סיסטם שיודעת לעשות שרינג לדאטה ובקאפ וורז'נינג אמרתם, יודעת להראות היסטוריה, יודעת לעזור בקולאברציה. ויודעת להתמודד עם קונפליקטים, וזה לא קונפליקטים עם האנשים שאתם לא אוהבים בחברה, אלא עם הקבצים. אני חושב שסורס קונטרול יש הגדרה הרבה יותר פשוטה מהדבר הזה. אני חושב שכל מה שסורס קונטרול אומר זה... כל מה שסורס קונטרול מדבר זה על צ'יינג'ס, זה על שינויים לקבצים. זה יכול להיות קבצי קוד, זה יכול להיות קבצי קונפיגורציה, זה יכול להיות כל הקבצים של הארגון שלכם, ואמרו את זה גדולים ממני, שבחברות של היום, הדרך להתקדם זה לעשות שינויים והרבה, ואם אתה רוצה להיות פרפקט, אתה תשנה את זה הרבה,
משהו צריך לרכז את כל, את כל האמצעים האלה, את כל השינויים האלה, סליחה, ואיזשהו אמצעי שהוא חזק בארגונים שהם כבר 500 ו-600 ו-700 ו-7,000, חייבים משהו. וגיט, זה מה שגיט נותן מבחינתי, והוא קצת יש לו יתרון על פני סורס קונטרול אחרים. הוא נותן אימפרוב ורז'נינג, הוא מתמקד בקולאברציה ובהיי סקייל, והוא בעיקר דיסטריביוטד ודיסנטרלייז, שזה אומר פשוט מכל מקום, מכל אזור. נבנו על גבי זה באמת אתרים שמכל מקום בעולם, גם מאפריקה הזמינים, ולא איזושהי מערכת אחת שהיא לא highly available והיא צריכה, אתה צריך להיות ב-VPN של הארגון וכל הדברים האלה. וזה גיט, ואנחנו עכשיו פשוט נצלול לתוך גיט. לפני זה, לדבר קצת על הפופולריות שלה, זה אתר שנקרא Black Duck, לא סקרים שאני עשיתי. מראה קצת איזשהו מרקט שייר בעולם שהוא חושב. גיט כאן מטפס, לא הראיתי גרף, אחר כך אני אשלח לכם באמת לינקים לעוד כמה טרנדים, יש גוגל טרנד ודברים כאלה אם אתם מכירים. הרבה יותר מעניין זה Stack Overflow. מי לא מכיר Stack Overflow? בוא נגיד, מי מכיר Stack Overflow? לא נעשה זה. כן, בדיוק. האתר באמת מבחינת אנשי פיתוח ואנשי טכנולוגיה המוביל, שם שואלים שאלות ויש מומחים שנותנים תשובות וגם מקבלים על זה ניקוד. שימו לב מה קורה כאן מבחינת סורס קונטרול. זה נעשה עוד ב-2015. העולם החופשי והעולם של התוכנה הולך לכיוון הזה, בגלל זה אנחנו בחרנו גרופסקול להתמקד בכלי הזה. עד כאן שאלות? מתחילים גיט. אז איך גיט עובד? אפשר לחלק את גיט לשלושה דברים שמרכיבים את גיט. יש אזור שבו אתה עובד, נקרא Working Directory, אוקיי? שם אתה עושה שינויים לקבצים. יש את האזור שבו אתה עושה, בוחר את השינויים שלך ואומר, אלה השינויים שמעניינים אותי. לא יודע אם אתם נתקלתם, בטוח כן, אבל במהלך עבודה על קבצים, יש הרבה קבצים שאתם גם לא רוצים. במהלך עבודה על איזשהו פיצ'ר מסוים, יש גם המון קבצים שנוצרים כחלק מכל מיני כלים אוטומטיים, כל מיני קבצי טמפ, אתם מכירים את זה. האזור הזה נקרא סטייג'ינג בגיט, והוא חשוב מאוד לסדר של העבודה שלכם, לסגנון העבודה שלכם, אנחנו נדבר עליו בהרחבה. זה החלק השני. החלק השלישי, ריפוזיטורי, אוקיי? שם גיט מאחסן את הנתונים, שם אתה אומר, עשיתי שינויים, בחרתי את מה השינויים שאני רוצה שייכנסו למערכת שלי, למוצר שלי וכו', ופה אני שומר אותם. שמירת סייב, אוקיי? נדבר עוד מעט גם על הדבר הזה, זה לא באמת סייב, זה קומיט, נדבר על זה. ואנחנו, כשאנחנו נדבר על גיט, אנחנו נדבר על שני פלואים. אוקיי, זה משהו שאני חושב שעוזר מאוד מאוד להבין את גיט בצורה הרבה יותר קלה. ואנחנו נתחיל עם פלואו נורא פשוט. נתחיל עם פלואו שהוא לוקלי, שזה אומר, המחשב שלכם, אתם לבד בעולם, אתם יוצרים את השינויים שלכם, זה לא מעניין עדיין אף אחד, אתם לא רוצים פידבק על אף אחד מהשינויים האלה, אתם רק עובדים עכשיו ומפתחים, כותבים משהו, מייצרים קבצים, לא רוצים קשר עם העולם, אין לי אינטרנט, נתק את האינטרנט. אבל גיט באמת איפשהו חזק, ואמרתי לכם, הוא חזק בקולאברציה, והוא חזק בלהיות decentralized ו-distributed, ולכן צריך לעבוד גם עם הרימוט, ושם באמת גם יש לו חוזק מאוד גדול. אז אנחנו נדבר על שני הפלואים, אנחנו נפריד אותם, כי זה הרבה יותר קל לדעתי באמת להבין את זה. אז בואו נתחיל. אז איך הולך הפלואו הלוקלי של גיט? אז יש אזור פה, שזה העבודה שלכם, המחשב שלכם, שאתם משנים קבצים, דיברנו על זה, וסטייג'ינג, הגרף הזה הולך ללוות אותנו, אנחנו נלמד פקודות של גיט, ועכשיו אני מזכיר, אנחנו רק לוקלי, אנחנו לא מדברים על שום מחשב מרוחק, על שום דבר. אז באזור הסטייג'ינג אמרתי כבר, אני חוזר על זה שוב, כדי שיחזור להיכנס לכם חזק, אנחנו עושים שינויים, אנחנו בוחרים מה אנחנו רוצים לשמור, ופה אנחנו שומרים. קוראים לזה קומיט בגיט, כבר תלמדו את המילה, מי שלא מכיר, וזה כבר שמירה, זה עדיין אצלי, לוקלית, אל תתבלבלו.
יאללה, מתחילים. איך מתחילים פרויקט של גיט? אתם כולכם בשל? בואו ניצור תיקייה. לא משנה איפה, תעשו תיקיית פרויקט, תעשו מה שאתם רוצים, אבל אני רוצה ליצור תיקייה שקוראים לה My Project. היא הולכת להיות התיקייה הלוקלית שלנו לענייני גיט בעולם. כמובן, בכל התהליכים, אם מישהו לא מצליח, תקוע וזה, להרים יד, להגיד לי. אבל זה חשוב שתעשו את הצעדים האלה, כי זה בעצם, זה ההמשך של המצגת, מכאן היא בנויה. בואו ניכנס לפרויקט הזה. ובואו נעשה פקודה, גיט אינית. ואם עשיתם את כל השלוש פקודות האלה, גיט אינית תגיד, אינישלייז, גיט אמפטי ריפוזיטורי, ויש בתוך הפולדר שלכם איזשהו תיקיית דוט גיט. איך רואים את זה? עושים ls-a, זו פקודה של להראות תיקיות, שהן גם חבויות בלינוקס, ואנחנו קיבלנו בעצם שיש לנו תיקיית דוט גיט. אין לנו שום דבר חוץ מזה, תיקיית דוט גיט. מי לא הגיע לזה עדיין? לא מותקן גיט? איך מותקנים גיט? Ubuntu apt-get install וCentOS yum install. עכשיו מישהו שאין לו גיט או שלא הצליח? בקצרה על דוט גיט, שם זה כל המוח של הלוקל ריפוזיטורי שלכם. אגב, זה גם המוח של הרימוט ריפוזיטורי, אבל זה לא, לצורך העניין אנחנו לא ניכנס לזה. אם באמת רוצים להכיר גיט, גיט כתוב בפרל, מי שלא יודע, אם ממש רוצים להכיר גיט לעומק, אפשר להיכנס לתוך התיקייה הזאת ולראות המון המון דברים מעניינים. במסגרת השיעור אני לא אכנס לזה, זה יהיה באזור של האדוונסט, אני לא יודע אם נגיע לזה, אבל יש על זה המון חומר. ואני אצרף את החומר הזה בסוף השיעור. בואו תעשו פקודה, גיט סטטוס. מה? גיט סטטוס, אומר לכם, אני נמצא on branch master, שום דבר על המקומי, a working directory clean, נהדר. מה זה גיט סטטוס? גיט סטטוס מדווח על הסטטוס של השינויים שלכם. אמרנו שינויים, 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 זה גיט סטטוס. והוא מחלק את זה, הוא מחלק את השינויים לטרקט ואנטרקט, כרגע הוא אומר בכלל אין שום דבר, פתחנו עכשיו תיקייה חדשה, זה בסדר גמור. בוא ניצור פייל חדש. טאש זה פקודה שמייצרת פייל בלינוקס. שם פייל נקודה txt. מי שממש תקוע שירים לי איזה יד ואני אדע ככה. מי שיצא יכול להמשיך הלאה ולעשות גיט סטטוס ותגידו לי מה אתם מקבלים. Untracked file. אוקיי, אני עדיין נמצא על משהו שנקרא branch master ויש לי untracked file. הנה untracked files, some file txt, זה כל שאתם יצרתם, אז זה פשוט. טוב, מה זה untracked file? סך הכל, גיט מזהה את הפייל הזה, אוקיי? בגלל שאתם כבר בפרויקט של גיט, עשיתם גיט אינית, אתם בפרויקט של גיט, בעצם הפולדר שלכם הפך לגיט ריפוזיטורי. מעכשיו שאני אגיד ריפוזיטורי זה בעצם הפולדר שלכם, רק כדי שלא נאבד פה אף אחד. אז כל מקום המצגת ושאני מדבר רואים ריפוזיטורי זה הפולדר שלכם, My Project, ככה קראתם לו. כל פייל שהוא גיט מזהה, הוא מזהה כל פייל בפולדר שלו, הוא קורא לו untracked עד שאתם לא אומרים לו מה לעשות. בדרך כלל, כשאנחנו מייצרים פייל, אנחנו עושים את זה כי אנחנו רוצים לעשות איתו משהו, נכון? יצרנו שם פייל כי אנחנו רוצים לעשות איתו משהו. אז גיט ככה, תקשיבו לו, הגרסאות האחרונות של גיט מגיעות עם עטיפות מאוד מאוד שנכתב על ידי מפתחים, בשביל מפתחים, וזה
נותן מין רמזים קטנים כאלה בכל פקודה שאתם נתקעים, והוא רומז לכם, הוא אומר לכם, use git add to include what will be committing. אל תעשו את זה עדיין, אבל זה רמז לבאות. הוא אומר, nothing added to commit, אבל יש לך untracked files. הוא ממש מדבר. אוקיי? אנחנו שם. הנה, untracked. אוקיי? זה untracked. טוב, add, commit, מה... אוקיי, תודה גית על זה, אבל מה זה add, מה זה commit, מה ההבדל ביניהם? אני חוזר לשקף. add, אנחנו נדבר על זה עכשיו, אנחנו ממש נראה, add זה פעולה ששייכת לסטייג'ינג. אתם זוכרים? מה אמרתי לסטייג'ינג? מה זה סטייג'ינג? במקום שבו, מה עושים? אומרים, אנחנו רוצים להכניס... מחליטים מה רוצים לעשות. וקומיט זה פעולה שאוקיי, החלטנו, עכשיו אנחנו רוצים לשמור את זה לריפוזיטור שלנו. אני מזכיר, הפלואו הוא לוקלי לחלוטין, במחשב שלכם, נתקו את האינטרנט מצידי. אז כן, משתמשים בגיט אד, ואתם יכולים עכשיו לעשות גיט אד לסאם פייל נקודה txt, כולם לעשות. ואחר כך גם לכו על זה, תעשו גיט סטטוס, כבר הבנתי שאתם הולכים להשתמש הרבה בפקודה הזאת. בעצם, בגיט, הגיט סטטוס זה פקודה שהיא באמת הכי משומשת לדעתי. יש עוד כמה? אבל זה כבר בכל הצפות של המסוח. נכון, דיברתי בכלל את הסורס קונטרול, ועכשיו אנחנו ממש מדברים על גיט והפעולות הבסיסיות, זה נכון. פשוט זה פשוט טרמינולוגיה אחרת, וצריך גם להבין מה המשמעות של כל פקודה. תעשי גיט בשביל אנסטייג' נכון. אוקיי, אבל את עדיין רואה את הסאם פייל הזה ירוק, זה כנראה גרסה אחרת. גיט? אולי זה גרסה אחרת, אולי אחר כך לא יסתכל. טוב. הפייל הזה פתאום בירוק, הוא כבר לא באדום. גיט משתמש בירוק לדברים שעשית לו סטייג'ינג, ואדום לדברים שהם untracked. כבר הבנתם את זה. אז זה הסטייג'ינג. והנה, untracked. זה קבצים שהם באדום. בואו נדגים לכם, תעשו touch עוד פעם. הפעם, ל-some unwanted file. אוקיי, זה פייל שבטעות מישהו הכניס לכם איזה מישהו malicious. לא עשיתם לוק למחשב שלכם, הכניס לכם איזשהו פייל לתוך הריפוזיטורי, מזהם לכם, ותעשו כמובן git status. עכשיו יש שני קבצים. אחד, הקובץ שאתם הוספתם, שהוא stage, staging, וקובץ אחד שגית אומר, טוב, מה אתה רוצה לעשות? זה בדיוק כמו הקובץ הקודם. זה פייל שהוא untracked, אוקיי? זה המהות של סטייג'ינג. כן, אז יש פה משהו שהוא untracked. ועכשיו אנחנו עושים פעולה, סוף סוף השינוי שלנו הולך להיכנס לאנשהו, אנחנו עושים commit. ואנחנו נוסיף איזה פלג, יש המון פלגים לגיט, באמת משהו שהוא קצת פסיכי. אנחנו נוסיף פלג שנקרא מינוס M, אז git commit מינוס M. בסך הכל זה commit message, אוקיי, זה מזהה. של השמירה שלכם, מה עשיתם? תנו משהו משמעותי, אוקיי, כתבתי כאן. Always provide a short but meaningful description of what this change actually does. אוקיי, זה משהו שכבר בהתחלה תתחילו לסגר עצמכם, זה גם לא קשור לגיט אגב. Commit message, תמיד, תמיד, תמיד לתת משהו משמעותי ולא להגיד 1, 2, טסט, מה ראיתי? וואלה, יופי, אחלה, קדימה, דברים כאלה. גם פה גיט דיבר, הוא אמר שוב פעם משהו שהוא קורא לו מאסטר, הוא נתן פה איזשהו הש, נדבר על זה. הוא אמר שהוא הוסיף את סאם פייל. מה הוא לא הוסיף? מה הוא לא עשה? נכון? Unwanted. לא, רגע, הוא נתן לו שגיאה. אוקיי, מה השגיאה? הוא רוצה אימייל ממני. לקומית הוא לא צריך אימייל. לקומית צריך אימייל? כי הוא צריך לחתום על זה. גיט רווח קונפיג. מינוס מינוס גלובל. יוזר נקודה אימייל. שווה האימייל שלכם. כן, יש גם יוזר, אם נבקש מכם יוזר נקודה ניים. יוזר ניים, אז זה אותו דבר, רק יוזר נקודה ניים. אני העניין גם של גרסאות. לא, למדנו לוג, אבל זה מה שכתוב בגיט קומיט.
כתוב שהוא הוסיף משהו לריפו, וכתוב מה הוא שינה. טוב, בוא נראה את ה-git status, עשיתם כולם, נכון? אבל git status לא אמר לנו הרבה על הקומיט שלנו, בעיקר אמר שיש אנטרק אחד באמת, זה כבר ידענו. ידענו שהקו הקומיט, לא עזר לי כל כך, git status, בואו. איפה הקומיט שלי? git log, חברים, git log. זו הפקודה שמדברת על קומיטים. יש אזור של staging, עוד מעט נראה את הגרף הזה שוב פעם, יש אזור של save, של שמירה, של קומיט. עוד מעט תראו לי. כולם לעשות git log ולהגיד לי מה רואים. של הקומיט. זה מה שגיט לוג נותן, אמור לתת לכם. ושימו לב מה יש כאן, יש כאן את הפקודה שאתם רשמתם במינוס M. אוקיי, זה התיעוד של מה שעשיתם, של מה שעשים, שזה חשוב להרוס. אז באמת זה ההבדל בין גיט סטטוס לגיט לוג, ומעכשיו אתם תזכרו את זה. גיט סטטוס מראה את הסטייג'ינג שלי. אוקיי, זו הסטייג'ינג שלי, איזה קבצים הם טרק, איזה קבצים הם אנטרק. גיט לוג כבר מראה קומיט, זה כבר מידע על הקומיטים שלי. למשל, אני עשיתי את זה ב-11 בבוקר, וזה אני היוזר כאן, וזה הקומיט מסג' שאני נתתי. ופה יש איזה הש, זה הדרך של גיט, בצורה יוניקית, לזהות את הקומיט הזה בעולם. חשוב מאוד, ככה גיט עובד, זה חלק מהמנגנון שלו. לא אמור להגיד לכם הרבה, אבל ההש הזה חשוב שתכירו אותו, ככה נראים קומיטים בגיט, וגם קצת אינפורמציה. הנה חוזרים לפלואו, זה ילווה אותנו במהלך הפלואו הלוקלי שלנו, והוספתי לכם שתי פקודות. טוב, אנחנו נערוך את somefile.txt. בלינוקס אפשר לעשות את זה דרך VI, או דרך איזשהו טקסט אדיטור שיש לכם, G-Edit באובונטו. אני רוצה שתוסיפו טקסט, לא משנה לי מה, ל-edit.somefile.txt. וחוץ לזה בואו ניצור גם קובץ חדש, זה אתם יודעים לעשות, זה לא קשור לגיט. זה כאילו משימה חדשה או שממשיכים להשתהל? זה משימה חדשה בריפוזיטורי שלנו, אנחנו בריפוזיטורי שלנו, שם פייל כבר אמור להיות לך? נכון, שיש לי שם גאי, לא בסדר. גם טוב, גם טוב. תמיד יש מישהו שרוצה את הפלייבר שלו. ותוסיפו קובץ חדש, אבל מה? שניהם אני רוצה אותם, אני רוצה שנשמור אותם, אז בואו נוסיף אותם לסטייג'ינג. איך מוסיפים לסטייג'ינג? תסתכלו על גיט סטטוס. ותעשו git add למה שאתם רוצים, ככה מוסיפים לסטייג'ינג. לעשות commit לשני הקבצים האלה שהוספתם לסטייג'ינג, once אתם בסטייג'ינג, ו... תסתכלו עליו, על הקומיט הזה, תראו אותו בלוג. יש פקודה שנקראת git log, למדנו אותה עכשיו. אנחנו נכנסים עכשיו לנושא האמיתי שמעניין בעבודה לוקלית, וזה ברנצ'ים. אז בואו ניכנס לברנצ'ים, וגם פה יהיה לכם קצת תרגול. אז הנה ברנצ'ים, אוקיי, יש פה כל מיני שמות של ברנצ'ים. מה זה ברנצ'? נדבר על זה עכשיו. ברנצ'ים זה קונספט שגיט משתמש בו הרבה, ובאמת זה הבסיס של העבודה בגיט, אבל בסופו של דבר יש דבר אחד שצריכים להבין על ברנצ'ים בגיט, סך הכל זה פוינטרים וקומיטים. עשיתם קומיט? ברנצ' זה משהו שיכול להצביע על קומיט. עכשיו, אם אתם שואלים את עצמכם, מה זאת אומרת פוינטרים? עוד לא למדנו רובי, עוד לא למדת אותנו קודינג, מה פוינטרים? אז בואו אני אתן לכם קצת משהו יותר שאולי קצת יעזור. יש קומיטים, יש האשים, ואתם ראיתם אצלכם בגיט לוג, תעשו גיט לוג, יש האשים, זה האשים אחרים, לא שלכם. מאלה אפשר לשחק, כמובן גם לעשות קולאבורציה, ואנחנו נדבר על זה שנגיע לרימוט. אז תכירו שכל ריפו, כמעט כל ריפו שאתם תכירו של גיט, יש ברנץ' מאסטר, זה כמובן מסייק, כי אפשר לשנות את הדברים האלה, בגיט הכל פתוח. רגע, אני אומר שכל קומיט זה בעיקרון ברנץ' שלי? זה לא, שאלה מצוינת, זה לא נכון. כל ברנץ' הוא מצביע, פתוח מצביע לקומיט, לא כל קומיט הוא ברנץ', זה משהו שאתם כמשתמשים מחליטים לעשות. אוקיי, הבעלים של הריפו, אתם הבעלים של הריפו שנקרא My Project עכשיו במחשב שלכם, ואתם תחליטו לאיזה קומיט יצביע עליו ברנץ'. אופה, סליחה, אתם כבר עוד מעט מתחילים לעבוד, תראו. אז ממאסטר עברנו ל-Head, אוקיי? Head
זה בעצם קונספט מסובך בגיט, ואני אנסה מאוד לפשט אותו בשבילכם. סך הכל, הד הוא הפוינטר החבר שלכם, שאומר לכם על איזה קומיט אתם עובדים עכשיו, על איזה ברנץ'. אוקיי, זה תמיד יהיה ברנץ', ברוב המקרים. יש גם מקום שבו הד קצת מתבלבל ולא יודע איפה הוא, גיט יגיד לכם על זה, אבל ברוב המקרים שאתם תעבדו מסודר, הד יצביע לכם על איזשהו קומיט, ומכיוון שאיזשהו קומיט הוא גם איזשהו ברנץ' מצביע עליו, אז הד גם יכול גם להצביע על איזשהו ברנץ' מסוים. זה הבסיס של גיט, הד. זה בעצם, תחשבו על הד כעל מה אני עובד עכשיו. על איזה פיצ'ר, אוקיי, על איזה קומיט, מאיזה קומיט התחלתי. נכון? תחשבו, אתם עשיתם שני קומיטים. פעם אחת יצרתם איזשהו סאם פייל, ופעם אחת יצרתם another file ועשיתם שינוי בסאם פייל הזה. עכשיו, מי אמר שאתם רוצים את השינוי הזה? אולי אתם לא רוצים. אוקיי, אולי אני רוצה בכלל להתחיל על הקומיט ההוא. אז הדרך להתחיל לעבוד על הקומיט הראשון שעשיתי זה ליצור ברנץ'. והברנץ' לא מכיר את הקומיט שמעליו. זה, איך עושים את זה? עושים את זה על ידי הד. לוקחים את הד, מזיזים אותו לקומיט הראשון שלכם, עוד מעט נראה את זה. אוקיי, ממש לא רק תשמעו אותי מקשקש, ממש תראו את זה. מזיזים אותו ככה, את הפוינטר, והופ, אתם נמצאים על הקומיט הקודם שעשיתם, הראשון, הראשוני. יאללה, בואו נסתכל. גיט ברנץ', מי שיגיד לי שאין לו את הדבר הזה. אתה לא בפולדר שלך, מיי פרוג'קט. הלכת, עשית משהו אחר. אז זה קצת אמרתי לכם, שאנחנו מתחילים, עושים איזה קומיט ראשוני בריפוזיטורי, ויש לכם כולכם ריפוזיטורי במחשב הלוקלי שלכם. נמצא ברנץ' שנקרא מאסטר, והד מצביע עליו. למה? כי זה אתם נמצאים עכשיו עליו. תעשו גיט לוג, יש לכם את הקומיט, תסתכלו על הקומיט הכי עליון, הקומיט הכי עליון בגיט לוג, זה האחרון, אוקיי? גיט לוג הולך מלמטה ללמעלה. הכי מאוחר הוא למטה, הכי מוקדם הוא למעלה. ובואו תעשו פקודה, גיט שואו הד. כמובן שגיט עוזר לכם להבין איפה אתם ומה אתם, מה מצבכם. ותגידו לי מה, אם יצאתם עם איזושהי תובנה. נכון, אז אם תשימו לב, יש כאן איזשהו משהו מעניין שאני מסמן לכם כאן. גיט שואו הד נותן קצת יותר אינפורמציה, כי הפקודה גיט שואו שהרגע למדתם אותה נותנת קצת יותר אינפורמציה על הקומיט מגיט לוג. אבל שימו לב, בעצם אנחנו מסתכלים על אותו קומיט. אם אנחנו מסתכלים על הטופ של גיט לוג, אם החלטתי להגיד לכם, גיט לוג כמובן יש פלגים, אני יכול להגיד תראה לי רק את הקומיט האחרון, אבל לא, לצורך העניין, קחו את הקומיט האחרון שאתם רואים בגיט לוג ובגיט הד. מישהו יצא שזה שונה? זה לא שונה, כי אתם נמצאים על ברנץ' שנקרא מאסטר, ועשיתם קומיט לברנץ' שנקרא מאסטר, ועליו מצביע הד. בואו ניצור ברנץ', גיט ברנץ', רווח מיי ניו ברנץ'. ייצור לכם ברנץ'? אוקיי. עשה. כדי להגיע לברנץ' הזה, גיט ברנץ' זה פעולה שיוצרת ברנץ'. אנחנו לא ממש נמצאים על הברנץ' הזה. תעשו גיט ברנץ', בואו תראו, וגיט יגיד לכם שאתם לא זזתם לשום מקום, אתם עדיין במאסטר. אבל אתם יצרתם ברנץ' חדש. בואו נעשה סוויץ', אוקיי? זה שתי פקודות מבלבלות, גיט ברנץ' וגיט צ'ק אאוט. צ'ק אאוט אומר, בואו נעבור לברנץ' החדש. זה לא קשור לצ'קאוט קבצים? צ'קאוט זה פקודה מאוד מבלבלת בסורס קונטרול סיסטמס אחרים. SVN זה פקודה שהיא שונה מאוד. גם מול הרימוט, גיט עובד אחר במושג הזה של צ'קאוט. אחרת, אנחנו נדבר על זה. אנחנו כרגע רק לוקלית. גיט ברנץ' עוד פעם. איפה היא נמצא? שלום ציין. שלום ציין, זו שאלה שיש לי סלייד עליה, נראה לי שזה יענה לך. אם לא עניתי לך, אז תעשה לי פינג עוד פעם. כן? אני רוצה לדעת
כן, אתם עכשיו על ה-New Branch, אבל מה השם? בן. בן שאל שאלה ממש מעניינת, ובאג, אל תתייחסו. מה ההבדל? מה... בן מה למה? יצרתי ברנץ', עשיתי צ'קאוט, מה... מה עשינו? לא עשינו כלום. הקומיטים הבאים שלך ילכו לברנץ' הזה. אוקיי, אז בואו נסתכל קודם כל, בואו נעשה גיטלוג. גיטלוג. אוקיי, בואו נעשה גיטלוג כולם. על הברנץ' שלי, אני עכשיו נמצא על ברנץ' חדש, מהניו ברנץ', בואו נעשה גיטלוג. אוקיי. בואו נעשה משהו ניסיון נוסף, נעשה צ'קאוט חזרה למאסטר, מעבר ברנץ' זה גיט צ'קאוט, אתם יודעים, יש לכם תמיד ברנץ' שנקרא מאסטר, בואו נעשה. מה זה? אז אם אני אעשה גיט לוג אני אקבל אותו דבר. אותו דבר. אותו דבר. מה לזה, מה קורה כאן? מאסטר אחד, 80 מפתחים, כל היום הם עובדים קשה, הם לא בטלנים רובם. עשית צ'קאוט. אוקיי, לברנץ' הזה, עוד לא דיברנו על רימוט, אבל יצאת ממנו, ירדת מכביש 6, אתה תחזור, הוא יהיה שונה לחלוטין, הוא יתקדם מהר קדימה. אז בגלל זה אנחנו עובדים עם ברנצ'ים. ברנצ'ים זה הדרך הצידית שלנו לבוא ולהגיד, אנחנו עכשיו עושים שינויים לא על מאסטר. לא על מאסטר, אנחנו לא עובדים על מאסטר, אנחנו לא רוצים שום קשר אליו, אנחנו עובדים בצד, ושאנחנו נרצה להחזיר את השינויים שלנו, אנחנו פשוט נעלה במחלף הבא לכביש 6 ונעשה את השינויים שלנו. בסדר האנלוגיה? עובדת? עוד מעט נראה איך אנחנו עולים על המחלף. בואו נשנה את הד, אז גיט צ'קאוט זה שינוי של הד, סך הכל. אוקיי, אז בואו נחזור עוד פעם. עכשיו הבנתם מה זה גיט צ'קאוט. גיט צ'קאוט זה כולו שינוי של הד. אז קודם כל יצרתם ברנץ', יצרתם פוינטר חדש, עשיתם גיט צ'קאוט, וחזרנו, זה כבר עשיתם. פשוט פה אני נותן לכם, שתבינו, שהפקודה צ'קאוט, סך הכל זה שינוי של הד. אז צ'יינג' ברנץ' זה צ'יינג' הד. תזכרו את זה תמיד. עברתי לברנץ' חדש, אני ההד שלי מצביע, ובאמת ההד זה איפה אני עובד, מה אני, איזה קומיט אני עובד עכשיו. מעל מה? מעל איזושהי גרסה, מעל איזה גרסה של קוד? מעל הסאם פייל שאתם הכנסתם, או מעל השני פיילים? סאם פייל והשינוי וסאם פייל והאנאדר פייל. מעל מה אני עובד? אם תעשו גט שורד ותראו, זה כבר עשיתם, אבל ככה, תשתמשו בפקודות האלה, תבינו איפה אתם נמצאים. הרבה פעמים, למה אני מדבר על הדברים האלה? מפתחים שנמצאים, משתמשים בגיט ברמה היומיומית, לא יודעים לעשות את הפקודות האלה, מה שאני אומר אתכם עכשיו. והם לא יודעים איפה נמצאים. לא יודעים, לא יודעים, מה קרה, מה... יש להם מין שיט כזה שאומר להם במקרה של תקלה, המפתח הכי טוב בגיט, תעשה ריסט, תעשה זה, טוב, אני עכשיו מתחיל מאפס. לא, אנחנו רוצים להבין איפה אנחנו נמצאים, אנחנו צריכים את הפקודות האלה, גיט סטטוס, גיט לוג, גיט שואו. תעבדו איתם כל הזמן, אני ממליץ אפילו יותר. כל פעם שאתם לא בטוחים, אין לכם ביטחון איפה אתם, תעשו את הפקודות האלה. נמשיך. רק שאלונת. שאלונת. השואו-הד לא יראה לי איזה ברנץ זה? כאילו, תחשוב... שואו-הד יראה לך קומיט, כי הד מצביע לקומיט, לא לברנץ'. אוקיי. גם ברנץ' מצביע לקומיט, אבל ברנץ' הם מפוזרים, זה פוינטרים מפוזרים ככה בתוך הגיט ריפוזיטורי שלך, והד זה תכלס, מה אני עובד עכשיו? זה ההבדל. על מה אני מצביע עכשיו? גיט ברנץ'. גיט ברנץ' מול איזה ברנץ'. גיט ברנץ' זה איזה ברנץ', נכון. לפעמים ההד מצביע גם על אזור שבו ברנץ' מצביע עליו, וגיט יודע לעשות את החיבור, להגיד, אוקיי, ההד שלי נמצא עכשיו איפשהו איזה ברנץ' מסוים נמצא, הנה זה הברנץ'. אז אני יכולה להגיד סתם בשביל פלו, אני עושה גיט ברנץ' לראות על איזה ברנץ', ואז אני עושה שואו-הד, ואני יודעת באיזה קומיט זה מצביע. נכון. את יכולה גם שואו לברנץ' הזה, זה ייתן לך אותו דבר. בואו נעשה קומיט. אתם כבר הברנץ' החדש לכם, בואו נעשה איזשהו פעולת אקו וטקסט מסוים. מכניסה איזשהו טקסט, אתם יכולים גם לערוך ולהוסיף. עוד פעם, עכשיו אנחנו בברנץ' שלנו, תעשו גיט ברנץ', תראו שאתם הברנץ' שלכם, אני לא רוצה את מאסטר. אני רוצה לרדת, ירדנו מהכביש 6. אנחנו עכשיו בדרך צידית בכביש 6 שקוראים לה My New Branch, ואני עורך את סאם פייל נקודה טקסט, ואני עושה גיט סטטוס. נכון? אם אתם כבר מכירים את זה, אני כבר מומחי גיט. ואני עושה גיט אד, אני עושה גיט קומיט. דיברנו פלו לוקלי. זה עבודה יומית בגיט.
זה היום, ככה נראה יום יום הגיט. בואו נעשה שני הגיט שאוהד. ותגידו לי מה אתם רואים. החדש. הקומית החדש. וגם עושים שינויים. קומיטים דוחפים הד כלפי מעלה. זה מה שקומיטים עושים, משנים את ההד שלכם, כי משנים את ה-working directory שלכם. כן, נכון, חדש. אתם יכולים לעשות גם git log, תעשו גם git log. חופשי. תראו שלמעלה יש לכם את הקומיט שעכשיו עשיתם בברנץ' הזה. אבל מה שעכשיו אני רוצה להראות לכם זה את השינוי שעשיתם. עשיתם שינוי בברנץ', הראתם לי כביש 6. רואים אותו טיימן. מה? השואו-הד, רואים? את השינוי, נכון. ועכשיו, אנחנו רוצים לחזור להיי-ווי. כולם ראו? כולם איתי? אנחנו רוצים לחזור להיי-ווי, והדרך לחזור להיי-ווי זה על ידי פקודה שנקראת git merge. אוקיי, זו פקודה גם לוקלית. עושים אותה לוקלית, אני מזכיר, אנחנו בפלור לוקלי. לא, רגע. אז בואו נחזור למאסטר. לחזור. git checkout master. בואו נסתכל git log. זה מאסטר. בואו נעשה שני איזה שלב כזה. מה אתם רואים בגיט לוג? חדש. לא נשאר. לא, לא זז. זה לא הקומיט שעשיתם עכשיו. אתם רואים מישהו רואה אותו? לא. אם כן, אתם הייתם במאסטר. לא ירדתם מכביש 6. נכון, זה הקומיט הקודם. עשיתם שטויות על כביש 6. עשיתם שטויות על כביש 6. מלגנתם מכביש 6. בואו נעשה עכשיו משהו, פעולה שנקראת מרג'. גיט, רווח מרג'. השם של הברנץ' שלי של החדש, לא המאסטר. ברנץ' החדש, אתם על מאסטר, אין לכם עדיין את השינוי הזה. עשיתם git log, ראיתם? השינוי הקודם, מאסטר לא מוכיר. פשוט ללחוץ enter. אל תדאג, הכל גם אם עשית טעות. לא, אמרתי, אולי יש עוד המשך. אנחנו תמיד צריכים לחזור למאסטר וממנו לעשות את המרג' שלנו. זה נכון מאוד. זה מה שגיט מרג' נותן, גיט מרג' אומר fast forward. אוקיי, פאסט פורוורד אומר באמת שהוא מקדם, הוא קידם את הד. איך אני יודע שהוא קידם את הד? בואו נעשה גיט הד, שואו הד, גיט לוג, תראו מה יש לכם במאסטר. שתי הפקודות האלה. אבל כמו שאתה אומר, יש 80 מפתחים שמשנים את המאסטר כל הזמן. נכון. מי אמר שאתה לא תלוי באיזה פונקציה שתמיד שלך? בדרך כלל שאתה משנה קבצים, אתה יכול להתקל בסיטואציה שבו... אתה יכול להתקל בסיטואציה שבה שינו את הקובץ שאתה עובד עליו, הדבר הזה נקרא קונפליקט, גיט נותן גם לזה כלים להתמודד. קונפליקט יכול בהחלט לקרות בין... נכון, נכון. אבל במידה ואין קונפליקטים, גיט אגב, לפעמים גם יודע להתמודד עם השינויים האלה. אפילו אם שינו את הקובץ הזה, גיט יודע להתמודד עם זה. אם הוא לא מצליח, הוא אומר לך, יש לי קונפליקט, ואנחנו נצטרך בסלייד על האדבנס, אם אנחנו נגיע לזה, אנחנו נתמודד עם קונפליקטים. בסדר? שלא מצוינת, אבל נכון? אתה חוזר מתישהו באיזושהי נקודה לכביש 6, אבל יכול להיות שקרו שם הרבה דברים שקשורים לשינוי שלך. כן, אז עשיתם git show, עשיתם git log, ראיתם שיש לכם קומיט חדש. בעצם הקומיט שהיה לכם בברנץ' ההוא, עשיתם merge. זה, והולכים לאכול. בואו נקרא לברנץ' הזה add multiple commits. עוד אחד? עוד אחד. אתם תרגילים היום, שורפים את האצבעות. ניצור ברנץ', אני מזכיר, git ברנץ', רווח שם של ברנץ', יוצרים ברנץ' חדש. אל תשכחו לעשות גם צ'קאוט. איך יוצרים חדש אחר? מה? איך יוצרים ברנץ'? git ברנץ', ותן שם רווח, תן שם לברנץ'. ואז אתה צריך לעשות git צ'קאוט, שם של הברנץ', כי אתה צריך להזיז את ההד. ההד שלך נמצא על איזשהו ברנץ', כנראה מאסטר, כי היינו עכשיו במאסטר. עכשיו אני רוצה שתוסיפו שני פיילים לברנץ' הזה. חבר'ה, תעשו git branch, תראו שאתם על הברנץ'. אל תעשו שטויות. אל תעשו את כביש 6. אתה צריך לעשות צ'קאוט כאילו לברנץ' הזה? צ'קאוט לברנץ' הזה, נכון. git checkout, להזיז את ההד. אני רוצה שתוסיפו שני פיילים חדשים, לא אכפת לי מה השם,
ואני רוצה שתמחקו, תמחקו את another file. תמחקו את another file. עכשיו, אם אתם לא יודעים איך למחוק את another file, אז כתבתי כאן בהינס, כאן למטה, גיט ארם, רווח, שם של הפייל, כמו גיט אד, רק זה הפוך, ארם. זה להוריד אותו מגיט, זה כבר פעולת גיט, גיט יודע להוריד פרצים. הוא לא מוחק את הפייל הזה. אוקיי, סליחה, הוא מוחק את הפייל הזה, אבל הוא גם עושה עוד משהו נורא מעניין. תעשו גיט ארם, רווח, השם של הפייל, another file. שני פיילים חדשים להוסיף. פייל אחד להוריד עם גיט רווח, עם גיט ארם, רווח שם של הפייל. אבל אתה רוצה שאני אעשה קומית אחרי שני פיילים ורק אז אני אוריד? או שאתה רוצה שאני יכול לעשות הכל באותו קומית? להוסיף, אני רוצה קומית אחד עם שני הפיילים. אוקיי, ואז לעשות. Add two new files and commit them to your branch, ברנץ' החדש. ולהוריד את הפייל. אפשר בגיט ארם להוסיף כמה קבצים או שזה? גיט אד, אתה יכול להוסיף כמה קבצים שאתה רוצה, רווח בין כל שם קובץ. כן. אתה יכול גם פעמיים, כמה אתה אוהב לתקתק. גיט, צ'ק אאוט, הד, לשם של פייל, בעצם מחזיר אותו למצב שהוא היה בהד שלכם, שלפני שהתחלתם לשנות אותו. אז נגיד, עשיתי קומיט אחרון עם x.txt. נכון. אני נכנס אליו, אני עושה שטויות, משנה אותו, טועה. אפילו מוסיף אותו לסטייג'ינג, רחמנא ליצלן. כאילו, git add x.txt, ואז אני עושה את git checkout add x.txt. שם של הפייל. נחזיר אותו. על האיסטר עשיתי שטויות, בוא נחזור חזרה לאיפה שהייתי head. זה המקור שלי. מה שעשינו לארם הוא לא מוכן. אנחנו משנים קבצים, כי זה מה שאנחנו עושים ברמה היומיומית, אנחנו מוסיפים קבצים חדשים, ואז אנחנו משתמשים בכל הכלים האלה, תשתמשו בהם בלי הפסקה, כדי להבין איפה אתם נמצאים בחיית הקבצים האלה. יש קבצים שנוצרים תוך כדי עבודה, אנחנו לא רוצים אותם, יש קבצים שלא התכוונו, לפעמים יש כל מיני IDEs שעושות שינויים, שעושים שינוי פה, שינה לכם 50 קבצים, גיט סטטוס יעזור לכם, יראה לכם 50 קבצים, אתם תבעלו. ותעשו איזושהי פעולה אחרת, למשל git checkout head לקבצים האלה, יש עוד פעולות. git branch אומר לכם איפה ה-head שלכם נמצא, על איזה branch, על איזה פוינטר טקסטואלי. git ארם למדנו, git add זה כל האזור הזה של staging. ואז שאנחנו רוצים לשמור, אנחנו מבינים מה אנחנו רוצים לשנות במוצר שלנו, בפיצ'ר שלנו, אנחנו עושים git commit, אנחנו מסתכלים עם git, עם git log על מה עשיתי. מה? איפה הם את כל הברנצ'ים שפתחנו? git branch, הברנצ'ים הלוקליים. אנחנו בלוקל פלו, נכון? לוקל פלו. בלי אינטרנט. ואם אני עושה git branch, לרשום משהו, זה כבר ייצר ברנצ'. נכון, נכון. תשתמשו בגיט לוג הרבה. git status, אתם רואים את הפרדי ההבדל? זה שני כלי דיווח מאוד חשובים בעבודה עם git שנותנים לכם ביטחון. git status, מה אני מוסיף, git log, מה הוספתי, מה הנזק שעשיתי כבר. תשתמשו בגיט merge, אתם צריכים להיות checked out על הברנץ' שאתם נמצאים. יש פקודות מתקדמות בגיט, אני לא רוצה אותן כי כשמתחילים git צריך להבין את הדברים הבסיסיים האלה. אולי בתרגיל יותר מתקדם אנחנו נלמד את הפקודות האלה, אנחנו בוודאי נלמד, אולי גם את הפקודה הזאת. שאלות? עד לכאן על הפלואו לוקלי, לדעתי אנחנו, אחר כך אנחנו, כן, אנחנו הולכים החוצה לעולם האמיתי, לעולם הרע של כביש 6. שאלות? יש פקודה קלה ללכת בעצם קומית אחד אחורה במאסטר? קומית אחד אחורה, אפשר דרך צ'קאוט, אפשר גם דרך ריסט. לא נבלבל, יש סינטקס. צ'קאוט מרפיץ אותך לקומית. אם אתה עושה צ'קאוט לקומית, אתה מאבד את ההד שלך, זה לא כל כך טוב, אתה צריך לעשות ריסט. ריסט ילך אחורה, אנחנו נדבר על זה, אולי אתה מתקדם, נגיע, אני מקווה שנגיע. עוד שאלות? איך אני מוריד מהד אחרי שעשיתי? מוריד? הד. עשיתי הד, המחרדתי. גיט, צ'קאוט, הד. על הפייל שאתה לא רוצה אותו. אוקיי? זה היה פה. תגיד, שקו, הד, הפיילים שאני לא רוצה את השינוי הזה. תחזיר אותי לאיפה שהתחלתי לעבוד, על הד, התחלתי לאיזשהו קומית. מה
מצב של איפה שההד נמצא. זה גם מוריד את הקובץ הזה מהשטייג'ינג? כן, אין, אין שינויים. הפייל הזה כאילו לא השתנה, גיט מעלים את הדבר הזה. עוד שאלות, הד מובן, פחות או יותר. זה לוקח קצת זמן לעבוד עם זה ועד מבינים הכל. מעולה, תיאבון.